מחקר של אוניברסיטת הרווארד בשנת 2023 חשף נתון מטריד מאוד. 76% מהגברים בני 35 עד 50 מרגישים חוסר סיפוק מהקריירה שלהם, מהחיים הזוגיים שלהם, מההורות שלהם ומהיכולת שלהם לבטא את זה. הנה נתון מעניין שמצא המחקר. 82% מהם מרוויחים מעל השכר הממוצע במשק, מה שמראה לנו שכסף הוא לא הפתרון. והנתון הכי מדאיג ש65% מהגברים האלה לא משתפים בזה אף אחד. זה נשאר בפנים. הם פשוט ממשיכים כל בוקר ללכת לעבודה, לחוות את החוויה במשפחה, מול הילדים, מול האישה, ולא לעשות כלום. להישאר בסטטיסטיקה. אבל הנה החלק שנותן תקווה. אותו מחקר מצא שגברים שעברו תהליך לשינוי, 85% מהם מדווחים על עלייה חדה בתחושת הסיפוק הכללי. השאלה היא לא אם אתה מרגיש ככה, כי אתה מרגיש ככה. השאלה היא מה אתה הולך לעשות עם זה. אתה הולך להישאר בסטטיסטיקה או לצאת ממנו. אני קורא לך לפגישת מיפוי הזהות, לחזור לגבר שאתה אמור להיות, הגבר שאתה רוצה להיות.